בגיל 6, עם משקפיים, מגיע למגרש האוניברסיטה בצפון תל אביב, לסניף של מכבי צפון, ובעצם מסתכל מסביב ונהנה מהרגע, להיות בעצם בתור אפילו ילד, לובש את המדים הצהובים של מכבי וחלק מהמועדון הגדול הזה. והפנטזיה הכי גדולה שלי תמיד היה לשחק גם בקבוצה הבוגרת של המועדון. משחק בכורה שלי בליגה עם מכבי תל אביב זה היה במחזור השני של עונת 18-19 בטרנר נגד הפועל באר שבע. מאוד התרגשתי וזכיתי גם להצטיין למשחק באותו משחק. זה משחק שנתן לי להיכנס לתודעה, ואני זוכר כל רגע מהמשחק הזה עד היום. ישבתי בחדר הלבשה, הסתכלתי מסביבי, והבנתי שאני חלק משמעותי ממכבי תל אביב. זה משהו שמאוד ריגש אותי ואני זוכר את הרגע הזה טוב טוב. גלאזר! שער! הרגע הזה שאני מחלץ את הכדור בגליץ' ואני שומע את הוואו הזה מהקהל, זה הסיפוק שלי, זה הגול הקטן שלי. שכטר לגלאזר, גלאזר בועט, פנימה! 3-0 למכבי תל אביב, איזה גול גדול של דן גלאזר, מגיע לו. אני זוכר שהערכים שגדלנו עליהם בתור שחקנים צעירים במחלקת הנוער של מכבי תל אביב זה תמיד לנצח בכל משחקון הכי קטן באימון, לזכות בכל התארים ולעשות את הבלתי יאומן ברגעים הכי קשים שאפשר, לשאוף הכי גבוה שאפשר.